ברגע שאנחנו שמים את הפנים של הסירה פעולה, מקבלים בעצם דף בבית. זה מדהים. המזרונים מחוץ לתא, זאת אומרת, הם לא עושים איזה שנץ. מהצהריים. מה שאתם רואים גם בצד ימין בתמונת העזה החדשה, אתם יכולים לראות כאן מה קורה לכל מי שמנסה לרצוח יהודים. צעקו, יטבח אל יהוד. קיבלו, יטבח אל מחבלים. פה יושבים מחבלים רוצחים. חלקם רוצחים, כולם מיהודה ושומרון. שימו לב איך כולם נרתעים עכשיו. זהו, לא לחתום. אלה רצו יטבח אל יהוד. זה הכלא שממנו כולם מפחדים. תגיד, כמה דם של מחבלים שלך?